1, 2, 3, 4. אין איזה פסגה של הר שאתה מגיע ואתה אומר וואלה. לא, כולנו מבינים כבר שצריך, אתה יודע, יש לנו משהו לעשות כאן, אז לפרש את זה, נשתדל לא לקטלג את זה במקום של דת כזו או אחרת, אבל כן ברמה של התחזקות, אתה יודע, יומיומית. אמיר דדון. אהלן, די. יש עניין עם חודש מנחם אב שתחילתו בחורבן והמשכו בנחמה. והפטנט הוא כזה, אתה שר לי, אני בתמורה מבשל לך. חודש טוב בינתיים. אמן, אמן, חודש טוב. יאללה, מטבח. חיים לחיים. ברוך הבא למטבח. רבה, לחיים. לחיים. אז אני אספר לך מה תכננתי להכין לך היום. יש. אז אנחנו נכין, אתה מכיר בייגל? כן. אין שמחה בלי בשר ויין, אז בישלתי לך צלי ביין אדום, ואנחנו נדחוף אותו לתוך הבייגל, אז יהיה לנו בייגל ממולא בצלי, ואת זה אנחנו נבשל קודם במים עם דבש, ואז נאפה בתנור. אז אני אתחיל. תראה, אני מרגיש כמי שנושא סוד אדיר, נכון? אני שמעתי לפני כולם, או לפני הרוב, כן. את השיר החדש הנפלא תודה, כן. שתכף תשיר. איך קוראים לו? אז זהו, זאת שאלה, כי בינתיים אנחנו, השיר נכתב, ואתה יודע, צריך למצוא את המשפט הנכון. הגל החיים, אין צער בעולם, אולי תעזור לי עם זה אחר כך. אחר כך נשב על זה. אתה מתחיל מהמנגינה? כן, אני חושב שמוזיקה, כשהייתי גם ילד, אני זוכר שהתאהבתי במוזיקה כששמעתי שיר של פינק פלויד באנגלית, ולא ידעתי בכלל מה הם אומרים, עוד לא ידעתי אנגלית, אבל התדר של המוזיקה, הגלי קול האלה שגרמו לי לנחמה הזאת של, אתה יודע, ואני אומר, יש עוד מישהו בעולם שמרגיש כמוני, זה דבר, זה נס, אתה יודע, ואז אמרתי, וואי, אם אני אזכה לעשות מוזיקה או להלחין משהו, זה יהיה מדהים. בוא נעשה רגע סדר. אתה גדלת באילת. כן. עכשיו, באילת כבר ניגנת בגיטרה? כן, כן. התחלתי עוד לנגן בבאר שבע כשהייתי ילד, ובגיל 11 עברתי לאילת, ושם המשכתי עם הגיטרות, ואז להקות נוער ועניינים. זה היה ממך או שהיה בבית? ממני לגמרי. אני בטעות ראיתי איזה גיטרה אצל איזה מסיבת יום הולדת של איזה ילד בן 8 בבאר שבע, והליצן הגיע עם גיטרה קלאסית, ואז פרטתי ככה למיתרים, ופשוט נגנבתי מהסאונד. וואלה. שבתי על אמא שלי ככה שנה עד שתקנה לי גיטרה, והתאהבתי בדבר הזה. אבל זה יותר מהרדיו. מהרדיו והתקליטים והקסטות. בדיוק, כאלה, כן. רגע, אני שם את הבצק הזה שנייה, שיתפח בצד. בסיר הזה, לפני שבאת, כי היה לי זמן, בישלתי איזה 5 שעות בשר טעים מאוד של וגיו, רק ביין אדום. וואו, תדע לך שמאוד קשה לי לעשות את התנועה הזאת בלי שזה יעבור פה. בלי שזה, אתה יכול מדי פעם מקצוען. אבל רגע, היינו שנייה בהתחלה של המוזיקה, ואז מה, בגיל 30 ואתה... כן, ידעתי שאני רוצה להיות מוזיקאי, אני חושב, די מזה, זאת אומרת, מאז שאני ילד או נער, אבל באמת השלב הזה של הצבא היה מין, אתה יודע, את התקופה כזאת בארץ, שזה היה מין, כולם מסביבי, אתה יודע, הרגישו צורך לתרום וכזה, ולהיות באמת, הרגיש באמת נכון וחשוב להתגייס, מבחינתי לפחות, אתה יודע, לתרום כמה שיותר. אז החלטתי שבאמת אני אתחיל עם כל העסק של המוזיקה, מה שנקרא לאט ובזהירות, אחרי הצבא, אחרי הטיול. אבל עדיין לקח קצת זמן, לא? כן, כן, לקח הרבה זמן, כי החלטתי שאני רוצה באמת ללמוד, אתה יודע, אף פעם לא ידעתי אם אני באמת מספיק טוב בשביל לכתוב שירים, להלחין אותם ולשיר אותם. ליצירה, לפעמים צריך, הפקטור של הזמן מאוד מאוד חשוב, כאילו להבין מי אתה ומה אתה רוצה להגיד, ואת התדר שלך, וכאילו הרבה דברים שצריך ללמוד אותם ולהיות... אז מה יש לך להגיד לאומן שמוציא אלבום בגיל 21? אני חושב שאין בזה כל דבר רע, כן? זה לא פסול. השאלה מה אתה מוציא, איזה סוג של מוזיקה ומה אתה בא להגיד. היית צריך 15 שנה כדי לכתוב את השיר שאתה הולך לשיר עוד מעט? כן, בהחלט, כן, בטח. בשביל התובנה הזו בוודאות, כן, זה ממש תובנה שהגיעה לי בשנה האחרונה. וכן, זו דוגמה יפה למשהו שלא הייתי יכול לכתוב לפני, לא נראה שהייתי שם. לא הבנתי את זה אז. יש שם איזה משהו שאתה אומר, הבן שלי שואל אותי, נכון? כן, אני מדבר בהתחלה, אני חושב, קשה להסביר שירים, אבל בהתחלה אני מדבר על הבן, או על הילד שבי, הילד שאני הייתי. אחר כך אני איכשהו, אני חושב שאני מדמיין את הילד שלי, שמגיע בסוף, מין מעגל חיים כזה.
נשים הכל, איזה יופי של בשר. זה הבשר מבשל שדיברת? בבית? כן, אני כן, מאוד... של הווגיה. אני מאוד אוהב מה? לבשל. בקורונה התחלתי לבשל ככה ממש. אתה יודע, היה זמן לכולם, ואני פתאום פותח, אתה יודע, מתכונים וכזה, ועושה קובט, חמוסטה של קורדים וכאלה. אתה יודע, זה כבר ליגה אחרת. אז יש כבר דיבור שבאים לאבא לאכול, ואתה יודע, זה מאוד כיף גדול. סיים ארוחה, זה כמו אחרי הופעה, חביבי. היה לך טעים, הבן שלי אומר, כן, אבא, הוא שומר, היה מדהים. זה, אתה יודע, זה חצי קיסריה. יש קשר קבוע בין שפים למוזיקאים, נכון? אמרת את זה חבל ילד על חצי קיסריה, ואני אומר, רגע, אני הכנתי כדי שהוא יגיד שאני מבשל טוב, והכנתי כי רציתי שיהיה לו טעים. נכון. זה שני דברים שונים. נכון, מאוד מעניין. כן, זה עבודה על האגו, אתה צודק. זה כמו שאני יכול לשיר שיר, או להקשיב לשיר שלי באמצע, אתה יודע, בית קפה רועש, ואנשים, אתה יודע, אף אחד לא באמת מקשיב לו, אבל השיר קיים שם. מצד אחד אני שמח שהוא קיים והוא נולד, מצד שני אני לא יכול לצפות שיקשיבו לו כל הזמן. אתה יודע, יש סיפור מעניין ששני דברים יכולים לחבר, רק שני דברים יכולים לחבר בין 10 אנשים, לדוגמה, מכל קצוות תבל, אתה יודע, סיני, יפני ונורווגי ולא יודע מה, שישבו סביב שולחן ולא ידברו את אותה שפה, זה או שיר טוב או אוכל טוב, יגרום להם להרגיש מיד כמשפחה. יש בזה... אתה יודע, אבל זה, א', אני מסכים מאוד מהצד של האוכל. כן. אבל יש עניין שאוכל ומוזיקה זה שני הרגשות, שני הביטויים הקמאיים ביותר של התרבות האנושית. וזה לא סתם שזה הדברים, אתה יודע, שניסו לעשות פה כור היתוך מאיתנו, מהאיטלקים והטוניזאים והפולנים והרומנים וכן הלאה. ברוך השם, זה לא הצליח בזכות שני הדברים האלה. מה שנשאר הקוסקוס בסירים והפיוטים, זה מה שנשאר. נכון, וואלה. זה חוזר אליך עכשיו, אגב? או שזה רק נדמה לי, אני לא יודע באיזה קצב גיליתי את המוזיקה שלך. זאת אומרת, מה גיליתי קודם ומה אחר כך. כן. אבל היה לי הרגשה של איזו התקרבות שם. היה איזה... כן. שואלים אותי כל הזמן, אם אתה חוזר בתשובה, אתה מתחזק, אז תמיד אני אומר, כן, אני מתחזק, כי אני משתתל להיות, אתה יודע, להתחזק כל הזמן, במובן הזה של להיות אדם יותר טוב, להיות אבא יותר טוב, להיות, אתה יודע, להתקדם, לעשות תהליך, בעיניי זאת העבודה שלנו פה, אין איזה פסגה של הר שאתה מגיע ואתה אומר, וואלה. לא, כולנו מבינים כבר שצריך, אתה יודע, יש לנו משהו לעשות כאן, אז לפרש את זה, נשתדל לא לקטלג את זה במקום של דת כזו או אחרת, אבל כן ברמה של התחזקות, אתה יודע, יומיומית, אז זה נראה לי מסביר איכשהו בכלליות את ה... כן, רגע, אני אשים לך משהו בפה, בסדר? זה כבר בסדר או שלהוסיף לזה? וואי, זה מדהים. באמת. לא, זה נשמע כזה, עכשיו כמו התוכניות בישולה, וואו, וזה באמת טעים. אנחנו נשים פה קצת מטבוחה. תראה איך הכדורים תפחו ועלו, יפה. נכון? אני מתחיל במין, נהפוך את זה לנקניק. כן. בסדר? הידיים. ועכשיו, הנקניק הזה, אני פותח... תגיד, האילת שגדלת בה הייתה מקום חם ונעים ו... חם ברור. אבל היה לך... זה ילדות טובה כזאת? זה... ילדות מאוד מאוד מיוחדת, כן. מה זה אומר? קודם כל זה עיר מאוד, אתה יודע, מבודדת, מרוחקת מצד אחד. מצד שני, בהקשר של מוזיקה למשל, אז חוויתי המון מוזיקה, כי כל האומנים בארץ הגיעו להופיע באילת, אתה יודע, היו כזה יחפה וטליס, כן, ואז הייתי כל ערב יושב מאחורי המתופף של, אתה יודע, של רמי קליינשטיין, ולומד מוזיקה ממש. אז זה היה כזה איזה קטע, לא חשבתי על זה שאתה היית, זה כמו לגור בפסטיבל ערד כזה. ממש, ומלא פסטיבלים, ואתה יודע, רוק בים האדום, פסטיבל הג'אז, ואתה כל הזמן סביב מוזיקה, ופתאום היום אני מבין שילדים, אתה יודע, במרכז לא זוכים לכמות כזו של... אז קיצור, זה היה מאוד מגניב. ילדות מאוד מיוחדת, אתה יודע, שאני שמח עליה, כאילו... יצא לנו יפה זה. וואו, ממש יפה, עכשיו אני צריך לעמוד בסטנדרט הזה. עכשיו אתה צריך לעשות את זה, בוא תראה, אנחנו נחליף שנייה. תשמע, אני אומר, זה יהיה טעים, בוא. עיגול, משולש, ריבוע, זה יהיה טעים. טוב, עכשיו אנחנו לוקחים צד אחד, זה אני מראה לך כי באמת לא הסתכלת. אני מסובב לכאן, אני תופס אותו ככה. כן. זהו, תעשה כדור ואת התפר למטה. עכשיו סגור אותו לעיגול, תכניס אחד בתוך השני. אחד בתוך השני, בבקשה. בבקשה. יאללה. קם הגזר והיכה את הגנן. זה לא יאומן מה שקורה פה. תראה, בבקשה. שמת לב שזה בכוונה שזה טיפה קצת יותר צר פה. כן, בעיניי זה גם ראיתי. יותר אסתטי. לא, בטח. יאללה, אני אוקיי. מכין לנו עוד איזה 2 כאלה, כי צריך לכבד גם את הלהקה. כשמתחילים לשיר בגיל מבוגר. יחסית, מה זה מבוגר? היית בן 33? בקדמת הבמה,
לקח לי זמן לעשות את זה. זה לא נורא מבלבל? זה נורא, אתה יודע. כי ניגנת, היית, כמו שאתה אומר, בלהקות קאברים ונגן הפקות. אני מכיר את זה שאחרי ההופעות, אתה יוצא, ויכול להיות שיוצאים גם נגנים, לא עוצרים אותם רגע, כי אתה יודע, זה קטע שאני תמיד מסתכל. זאת הסיבה שרציתי להיות נגן ולא זמר, זה הרבה כאב ראש, וזה לא... וכשזה קרה לך? לא כל כך תואם את האופי שלי, וזה קרה לי בגלל אתה יודע, לא הייתה לי ברירה כביכול, כי התחלתי לכתוב שירים, והבנתי שאני חייב לשיר אותם, גם כי איך שאני רציתי שישמעו, כאילו, אתה יודע, גם המנעד וגם מלא דברים שכאילו ניסיתי לכתוב לאחרים. בסוף הבנתי שאני צריך לשיר אותם, בקיצור. אני יודע ששירים, כשהם יוצאים לרדיו, זה לא שחיברו אותם יום קודם, אבל נגיד שהשיר הזה עכשיו יוצא. כן. ופתאום זה איזו תובנה, הרי אם היית כותב את זה בגיל 70, גם הייתי מאמין לך. זה משהו ספציפי? כן, זה מין ממש חוויה שחוויתי בשנה האחרונה. היה איזשהו שלב שבו, אתה יודע, ילדים חוו מוות של סבא. כל העניין הזה של מעגל החיים, אתה יודע, של לידה, חיים, מוות, רוב הזמן ההתייחסות שלי לפחות עם מוות, של אבא שלי או של אנשים שקרובים, זה יותר עניין של געגוע ולא עצב. אתה כותב את זה בשיר, נכון? כן, א', כי אבא שלי, הדבר האחרון שהיה רוצה זה לראות אותי עצוב. איך אתה כותב את זה? אין צער בעולם. אין צער בעולם, יש רק געגוע, כן. שזה משפט אדיר, אני התעכבתי עליו הרבה מאוד זמן. אני אומר לך שהוא אדיר כי הוא לא שלך, זה כאילו תורת אמת כזה, כן, נכון? זה מסוג השירים שאתה יודע, שאני לא... מסוג הדברים שכשאתה אומר אותם, אתה אומר, ברור. כן. אבל כתבת את זה מאוד יפה, וידעת לומר את זה, והבאת את התובנה הזאת. כן. ואמרתי, נכון, מה זה צער אמיתי? צער אמיתי זה שאתה מתגעגע למשהו. חכה. זה כמו, אתה זוכר את ואיך שלא? כן. של אריאל זילבר? אני מקשיב. אתה יכול לנשנש כמה שאתה רוצה מהזה. עשינו לנו את הדברים העגולים, היפים האלה. כן. שלך באמת, הוא עומד פה בסטנדרט של כן? עכשיו יש לנו כאן מים רותחים. אל המים הרותחים אני אוסיף מעט דבש. אז הנה, זה נכנס לנו לפה. זה לא צריך הרבה זמן, זה צריך 2-3 דקות. אנחנו כן נשים עליהם קצת סום, כי אנחנו אוהבים. בכל זאת. אני ניסיתי להכין לך את מעגל החיים. זה מה שכיף במעגל החיים הזה, שאנחנו אוכלים את הצד הטוב שלו. את החור אנחנו לא אוכלים. אנחנו אוכלים רק את החלק הטעים. איזה יופי. כדי שנוכל לעשות את זה, אני אכניס את זה עכשיו לתנור. אתה והלהקה הנהדרת הזו תשאירו לנו את השיר. וכשתסיים, נשב, נטעם, נלגום. אחלה דיל יש לנו עוד זמן. תודה רבה לך על הניחומים האלה בחודש אב. תענוג גדול. יאללה, אתה לשם. מעגל החיים לא עוצר, שוב הילד בא ואותי שואל, לאן תיקח לדרכי, לאן תוביל נשמתי. מעגל החיים לא עוצר, נשמה אל נשימה תתחבר, והדרך ארוכה מפותלת קסומה, כי אין צער בעולם, יש רק געגוע, שירים שאהבתי ייעלמו עם הזמן, והשמש תזרח והרוח תיקח, והים יישאר אותו היום. החיים לא עוצר, שוב הילד בא ואותי שואל, הילד צדך
תמיד אשמור דרכך. כי אין צער בעולם, יש רק געגוע, שירים שאהבנו ייעלמו עם הזמן, והשמש תזרח והרוח תיקח, והים יישאר אותו היום. אין צער בעולם, יש רק געגוע, שירים שאהבתי נכתבו בזכותך, והשמש תזרח, הרוח תיקח, הים יישאר אותו. טוב, תשמעו, יש לכם פה קצת חינה, קצת זיתים, קצת פקוס, קצת פיג'ל. ככה, עכשיו תעשו את זה עם הטחינה רגע. ממש. לחיים, לחיים, לחיים. חיים.